דמם תוך מוחי הוא סוג השבץ המוחי הקטלני ביותר שאחראי לכ-15% ממקרי השבץ המוחי. הוא נוצר בשל קרע בכלי דם מוחי וגורם לפגיעה באספקת הדם לאזורים שונים במוח. כל המידע על דמם תוך מוחי בסרטון הבא. דמם תוך מוחי נגרם על רקע קרע בכלי דם קטנים המספקים את רקמת המוח. הביטוי הקליני של דמם תוך מוחי כולל הופעה חדה ופתאומית של כאב ראש עז, ירידה במצב ההכרה בחילות, תקעות, וחסרים נוירולוגיים מוקדיים כגון חולשת פלא גוף, הפרעות תחושה בחצי גוף, עיוות בפנים, הפרעה בדיבור, בשפה, בקואורדינציה, חוסר יציבות, כפל ראייה ועוד. ניתן לאבחן דמם תוך מוחי בבדיקות הדמיה כגון CT או MRI של המוח. גורם הסיכון העיקרי לדמם תוך מוחי הינו יתר לחץ דם. יתר לחץ דם ממושך ובלתי מאוזן גורם לשינויים בדופן כלי הדם הקטנים המספקים את המוח וכתוצאה מכך עלול להיגרם קרע בכלי הדם והדם עלול להישפך החוצה. הסיבה השנייה בשכיחותה לדמם תוך מוחי עצמוני באוכלוסייה המבוגרת הינה שקיעה של החלבון המילואיד על פני דופן כלי הדם באזורים שטחיים יותר ברקמת המוח. שקיעת המילואיד גורמת לא רק לדמם תוך מוחי אלא גם לאותמים מוחיים, ירידה קוגניטיבית ונפילות. המחלה נמצאת באסוציאציה גבוהה עם מחלת האלצהיימר. ניתן לאבחן שקיעת המילואיד בבדיקת MRI ברצף מיוחד עוד לפני התפרצות הדמם התוך מוחי. סיבות אחרות לדמם תוך מוחי כוללות שימוש בתרופות מדללאות דם כגון נוגדי צימות, נוגדי קרישה, מחלות גידוליות ומחלות דלקתיות של המוח. הטיפול בדמם תוך מוחי אינו מוגבל וכולל בעיקר ניטור והשגחה על החולה, איזון לחצי הדם, במצבים מסוימים ניתן לתת תרופות הסותרות פעילות של תרופות מדללות דם, תכשירים המורידים את הלחץ התוך גולגולתי, או התערבות כירוגית וניקוז הדימום. היום אנו יודעים כי דמם תוך מוחי עלול להיות אירוע מתקדם ומתגלגל בחלק מהחולים. כלומר, הדימום עלול להתפשט בשעות הראשונות. כיום ישנם מחקרים שמטרתם לנסות ולזהות מי הם אותם חולים שירחיבו את הדימום ולתת להם תכשירים שימנעו את התרחבות הדימום. שאלה מרכזית העומדת על הפרק היא האם לתת תרופות מדללות דם לחולים הנמצאים בסיכון לדמם תוך מוחי, כגון חולים עם היסטוריה של דמם תוך מוחי או חולים עם שקיעת המילואיד על פני דופן כלי הדם. ההחלטה צריכה להתקבל על ידי הנוירולוג המטפל כשהוא לוקח בחשבון מצד אחד את התועלת בתכשירים ומצד שני את הסיכון.